שלום, ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאתר התחזית, ערוץ מזג האוויר שלכם ברשת, תחזית.co.il. הנה עוד יום עם המון גשם, בעיקר במרכז. וואו, כמה גשם ירד שם, קרוב ל-40 מילימטרים של גשם באזור תל אביב וגוש דן, ובעוד כמה אזורים בשפלה, אפילו בדרום מישור החוף, אזור אשקלון, אשדוד, בין 4-10 מילימטרים של גשמים, פנימה לכיוון השפלה. גם לצפון הגיע הגשם במהלך שעות היום, בעיקר באזור חיפה ודרום, הזיכרון. גם באזור השרון ירד גשם, וגם ממש בדקות אלה, וגם במהלך הלילה עוד צפויים לרדת גשמים מדי פעם. כמו שאתם יכולים לראות במקם הגשם, אפשר לראות את כמות העננים שהיא לא מעטה, והעננות די מפותחת בסך הכל. זו תמונת מקם השעות האחרונות, שפחות או יותר גם מלמדת את כל מה שהיה בעצם במהלך היום. גושים נכנסו ככה, און אנד אוף כל הזמן, והורידו גשמים וסופות רעמים, וזה מה שצפוי גם בשעות הקרובות, בעיקר עד החצי השני של הלילה. עד אז, כמו שאמרנו, גשמים מדי פעם, אפילו סופות רעמים וסכנת שיטפונות בדרום. אתם יכולים לראות שאפילו בדרום יורד גשם מהחצי השני של הלילה, ומחר למעשה תחול איזושהי חלשות בגשמים, הם יהפכו להיות יותר נקודתיים ופחות חזקים. בואו נראה את הטמפרטורות מחר שנשארות די דומות להיום, טמפרטורות די נמוכות בסך הכל בבוקר, אפילו קר מאוד גם בלילה. 10 בצפת עם גשם קל מדי פעם בהפוגות ארוכות, אבל ככל שיתקדם היום הגשם הזה ילך ויתרכז בעיקר באזור המרכז ודרומה. 19 בדבריה, 17 בחיפה, 17 בתל אביב, 10 בירושלים, 16 באשקלון, אפילו למצפה רמון הגשם הזה צפוי להגיע. שם רק 9 מעלות ו-20 מעלות באילת. שם אתם יכולים ללכת וליהנות לכם בכיף בלי גשם. והנה התשקיף שלנו, כמו שאתם יכולים לראות, בלי שינוי של ממש בטמפרטורות, כלומר הטמפרטורות נשארות נמוכות מעט מהרגיל לעונה. שבת מדי פעם, גשם קל בעיקר, טפטופים בבוקר, אחר כך זה נגמר, אבל בראשון שוב, גם בשני, ממטרים יחידים, גשמים נקודתיים, לא חזקים, קלים, לא כל הזמן, תהיה גם שמש, ככה שלא לבטל איזשהו טיול או איזושהי תוכנית מסוימת. וגם ביום שלישי, כמו שזה נראה כרגע, בעיקר מעונן חלקית, כמעט ללא גשם, אולי הוא יחזור רק בלילה, אנחנו כמובן נמשיך, נעקוב וגם נעדכן. זהו, זוהי תחזית אחרונה לשבוע גשום וחורבי זה. אני מאוד מקווה שגם שבוע הבא יהיה כזה, לפחות זה נראה ככה, לפחות שני ושלישי, אולי רביעי, איזשהו אירוע קצת יותר משמעותי. אנחנו נחזור וניפגש שוב גם ביום ראשון, בשעה 8. אנחנו כמובן רוצים להזהיר את כל הנהגים ששותים היום בערב, לא לנהוג, מי שנוהג סעו בזהירות בכבישים רטובים, גשם יורד, שימו לב, להיות ערניים כל הזמן. אנחנו נחזור וניפגש כאמור ביום ראשון בשעה 8, שיהיה לכם סוף שבוע מצוין ושבת מדהימה. להתראות.